אחת הדמויות המפורסמות בכל נושא של התורה והיהדות, ובטח ובטח בגאולת מצרים, זה משה רבינו. עכשיו, מה אנחנו יודעים על החיים של משה רבינו? אנחנו את משה רבינו מכירים בעיקר מהפסוקים שבתורה. בתורה מתוארות שלוש תקופות בחיים של משה רבינו, לפני שהוא התמנה להיות הגואל של ישראל, משיען של ישראל. אנחנו מכירים קודם כל את השלב של הלידה שלו, שזה כבר סיפרנו. אנחנו מכירים את השלב שהוא גדל ויוצא לראות בסבלות אחיו, ואז שהוא צריך לברוח בגלל ההלשנה. ואנחנו מכירים את השהות שלו במדיין. המדרש אומר שכשהתורה מתארת שמשה רבינו יוצא וגדל ורואה בסבלות אחיו, מדובר בערך על גיל הנעורים, זאת אומרת בין 15 ל-20. זה אנחנו יודעים. ידוע לנו בזמן שהוא עמד מול פרעה, קרי, שהוא כבר חזר למצרים בתור הטייטל, התפקיד של גואלן של ישראל, משה רבינו כבר היה בן 80. יוצא שיש לפחות 60 שנה שהוא היה מחוץ למצרים. חלק אנחנו מכירים, חלק לא. גם בתוך מצרים, מה בדיוק קרה איתו כשהוא גדל, אנחנו צריכים להבין את הנושא הזה, להבין את הניסים, את התלאות שעברו עליו. כשהתורה אומרת שהוא התחתן עם אישה כושית, האם באמת מדובר בכושית מארץ כוש או אישה יפה? כשאנחנו נבין מה עבר על משה רבינו, אנחנו יכולים לתפוס איך זה משתלב בתוך הסיפור המדהים של גאולת עם ישראל. אז אנחנו בפרק הקודם עצרנו שבתיה מביאה את משה הקטן לאמא שלו כדי שתגדל אותו, תאכיל אותו. אבל עוברות שנתיים. שנתיים זה הזמן שהתינוק מפסיק לאכול, והילד המופלא חוזר לארמון לביתיה, אמו המאמצת. הנסיך הקטן, צריך לדעת, היה יותר מפותח משאר בני הגיל שלו. גם במבנה גוף, גם בגובה, ברוחב, גם ביופי. כל אחד שעובר לידו לא יכול להפסיק לשחק איתו, להשתעשע איתו. ביתיה מתייחסת אליו כמו אמא אמיתית. הייתה מחבקת, מנשקת אותו כל הזמן. אבל לא רק היא. כל בן אדם שפגש את הילד המקסים הזה, אפילו פרעה, אומר המדרש, לא הפסיק לשחק איתו, ליהנות ממנו, ממש היה ילד תפנוקים. פעם אחת, בגיל 3, קרה אירוע מפחיד. הייתה מסיבה גדולה, כל השרים מגיעים, כל האנשים החשובים, והמדרש מתאר את פרעה יושב על הכיסא, מצד ימין שלו יושבת אשתו הפרעונית, מצד שמאל יושבת הנסיכה ביתיה, ועל הברכיים שלה יושב הנסיך הקטן, המפונק, משה. פתאום, משה הקטן מושיל את היד שלו, ולוקח את הכתר של פרעה מהראש של פרעה, ושם אותו על הראש של עצמו. בוא, זה משהו שלא נראה בחיים. מלך האימפריה, הקיסר הראשי, פרעה, מישהו לוקח לו את הכתר. עכשיו, המצרים גם היו מאוד מאוד מאמינים בכל מיני סימנים ואותות וחרטומים וכישופים. אנשים היו מתים על הרבה פחות מזה. שקט ירד על העולם. כל הנוכחים עוצרים את הנשימה שלהם, השרים והחרטומים, מתחילים לדבר בהתרגשות, מה קרה מול העיניים שלהם, זה אירוע, זה לא משהו פשוט. וכאן מגיע בלעם. צריך לזכור, פרעה היה מסויט כל החיים שלו מהמרידה של היהודים. ממילא הוא משתכנע כרגע שהילד הקטן הזה, הוא לא סתם בא ועשה איזושהי פעולה, אלא הוא הולך לעשות משהו מאוד מאוד חמור. ובלעם, בלעם ככה מתדלק את האירוע. בלעם גדול מחשפי מצרים, המחשף האדיר, אומר למלך, אדוני המלך, אתה זוכר שחלמת פעם חלום מפחיד, שבגלל זה הורית להרוג את כל הילדים היהודים? הנה, הנה, זה ההתגשמות של החלום. זה לא רק כזה רחוק, סיפור של 4-5 שנים אחורה. משה הקטן הזה, זה הילד העברי המדובר, זה הילד שהולך להוריד אותך לפי החלום מהכיסא הזה. אני ממליץ לך, מסיים בלעם, תוריד לו את הראש. ופרעה המסויט משתכנע לקחת את הילד הקטן שהוא כל כך אוהב ולהרוג אותו. לא אכפת לו להפוך את ביתיה, הנסיכה, לשקולה, כשום דבר. הוא כרגע עסוק בשימור אדיר של הכתר. וזה הרגע שצריכים התערבות שמימית. ומהר. ריבונו של עולם שולח את המלאך גבריאל. הוא נראה להם כמו אחד מהשרים, האוהבים של המלך. אומר להם, גבריאל, תקשיבו, מה אתם? זה ילד קטן בן 3, מה קורה לכם? זה לא הגשמת חלום ולא נעליים. זה בסך הכל משחק של ילד קטן, בלי שכל, לא מבין את הסיטואציה. בוא, אתם יודעים מה? אני אראה לכם, אומר גבריאל. בוא, אני מגבה את מה שאני אומר אפילו. בוא נעשה בדיקה. אם הילד הזה חכם ומוריד את הכתר בכוונה, אז אנחנו באמת נגיד שצריך להרוג אותו. אבל אם הוא סתם טיפש, אז זה בסדר, שיגדל. איך עושים את זה? אומר גבריאל, בוא נביא שתי קערות. בקערה אחת נשים אבן יקרה, נוצצת, חשובה, ובקערה השנייה נשים גחל של אש. ובוא נשים לילד מבחן, ונראה האם הוא לוקח את היהלום או שהוא לוקח את הגחל. עכשיו זה מבחן מאוד מאוד אכזרי, כי אם הילד לוקח את היהלום, הורגים אותו, אם הוא לוקח את
גחל הוא מקבל קביעה רצינית. לא רק זה, גם ילד נורמלי, ילד סביר, יודע מה זה אש. הוא לא הולך לאש, הוא הולך ל... אבל זו הבדיקה. מניחים לפני הילד את שתי הקערות, ועם האבן והגחל, כל הנוכחים במתח, מה הולך להיות פה? עכשיו תבינו, נסיך מצרים, זה לא משהו פשוט. וכמובן, משה הולך לאבן היקרה. מבין עניין. עוד רגע כבר התליין מתחיל בעבודה המחרידה שלו, להרוג את הילד. פתאום, בלי שאף אחד מרגיש, המלאך דוחף לו את היד, וגורם לו לתפוס את הגחל הבוער. צרחה אדירה מפלחת את חלל הארמון. משה מנסה לקרר את היד שלו, מסכן, לא יודע מה לעשות, אין מים אפילו, לוקח את הגחל, מכניס לתוך הפה. קודם כל, הנחת רווחה קולקטיבית, ביטייה בכלל, הילד ניצל, אבל קביעה שלו בפה, קביעה איומה, טובי הרופאים עמלים לרפא את הנסיך הקטן. אבל מאז, משה רבינו מתחיל לגמגם, מדבר בצורה כבדה, גם לא תמיד מבינים אותו. אנחנו נראה בהמשך לגבי הגאולה, מאוד משמעותי. לא היה פה אדם רטוריקן שיכול לשכנע אנשים, ללכת אחריו בגלל פה מוצלח. מדובר באדם מגמגם שמדבר בצורה לא מוצלחת, ועדיין הוא הצליח להוביל את עם ישראל, להיות המנהיג של עם ישראל. טוב, בכל מקרה, מאותו היום קרנו של משה עלתה בארמון. הוא מסתובב, המדרש מתאר, בלבוש מלכות, עם אבן יקרה על הראש, וביטייה מתייחסת אליו, לא רק זה, כמו בן ביולוגי, כל השרים פוחדים ממנו, ממש, מכבדים אותו. צריך לזכור, משה לא שוכח לבלעם את הניסיון המכוער להרוג אותו בגיל 3, ובאמת בלעם רואה שקודם כל, העצה שלו מלפני כמה שנים, הפתרון הסופי להרוג את היהודים, לא עבד, לא מצליח, רק משתעבדים בהם, הוא גם מבין, גונב לאוזניו, שהנסיך העברי, משה, נותר לו על מה שהוא עשה ומבקש להרוג אותו, ובלעם בורח יחד עם שני הבנים שלו ממצרים אל כוש ומשתקע שם. ועוברות השנים, ומשה גדל להיות נסיך ונער צעיר. עכשיו הוא נמצא באזור גיל העשרה, 12, 20, אבל אז הוא מתחיל להיחשף להתלחשויות שמסתובבות בארמון. הוא לאט לאט מבין שהוא למעשה לא שייך למצריים, הוא שייך לשבט העברים, אותו שבט שמשועבד כבר כל כך הרבה שנים. ומשה משתוקק להיפגש עם המשפחה הביולוגית שלו, עם אבא שלו, עם אמא שלו, סתם עם אחים שלו העברים. בא משה לפרעה. אומר לו, תקשיב, אני מבקש להיות יועץ ארגוני של מערך השעבוד המסועף של העבדים העברים. תן לי בבקשה, אני רוצה להיות אחראי שם. אומר לו פרעה, מה שאתה מבקש משה אתה מקבל. לך, תהיה אחראי על מערך השעבוד. מיד יוצא משה, ובתוקף הסמכות שלו כשר העבודה, אומנם לא הרווחה בהכרח, אבל כשר העבודה, הוא רואה את בני ישראל עובדים בפרך, הוא לא יכול לעצור את הדמעות. זה מדהים, פחד לראות, הנסיך יוצא מהארמון, מהבועה, מהצמר גפן שהוא חי בו, הוא יוצא לרחוב המלוכלך, לדם, לזיעה, לדמעות, ומשה רבינו בוכה, לא יכול לעצור את הדמעות שלו, רץ בין אבן אחד לשני, שם כתף לזה, סוחב יחד עם השני, לא מעניין אותו שהבגדים שלו מתלכלכים, הכתר, שום דבר נרס, לא מעניין, אז זה הדמעות מתערבבות לו אחד עם השני, וכבר במעלליו התנקר נער, משה לא מוכן לפרוש מן הציבור, בזהות שלו הוא הופך להיות יהודי, הוא כבר לא נסיך מצרים, הוא חלק מתוך הבשר של השבט העברי. הוא חובש לאנשים את הפצעים, שוטטי הדם, הוא מנקה להם את העיניים, נכנס להם סיד, כל מיני דברים שככה שורף להם. ולכן אומר המדרש, גם ביום הפטירה שלו הוא זוכה, לא קראתה אינו, לא נס לכו, אתה שעזרת לכל היהודים כשהם היו צריכים, גם אתה בעצמך מקבל את זה. ואז הוא ממשיך, הוא רואה את המריבות שהדוחק יצר, את הסכסוכים, את הכעסים בין איש לאשתו, בין שכנים, והוא עוצר, יש לו זמן, הוא מתייחס לכל אחד ואחד. במעלליו התנקר נער, אנחנו נראה את זה בהמשך גם לגבי הצון, נותן מילה טובה לזה, מרגיע את השני, וכך הוא מצליח לשפר ולו קצת את הסבל הגדול שעובר, אבל זה לא מספיק. הוא רואה גם את האלה שלא עמלים, אלה שכבר מתו תחת המסע שלהם, והוא לוקח אותם וקובר אותם במסירות נפש, בצורה מכובדת, ולכן הוא גם זוכה, אומר המדרש, שהקדוש ברוך הוא בעצמו קובר אותו בגיא. חלק מהשעבוד, מאותו שעבוד חמור, היה לתת לנשים עבודות של גברים, ולגברים עבודות של נשים, לקטנים עבודות של גדולים, ולהפך. משה אומר, רבותיי, מעכשיו ועד אנחנו מסתכלים על הנושא בעין מקצועית, לא בעין של שעבוד. הוא מורה לתת לכל אחד ואחד את המלאכה שמתאימה לו. המפעל הגדול הזה הופך להיות ממפעל להציק ליהודים, לסטנדרטים של מקצוענות, של תפוקה, מלאכות מותאמות. אפילו דבר שבחלומות של בני ישראל הם לא יזו לבקש. משה ניגש לפרעה,
אומר לו, תקשיב, אדוני המלך, אני, יש לי פה דעה על מה שקורה כאן. אני חושב שהתפוקה של העבדים יורדת. למה? כי אין להם יום מנוחה. כל עבד שאתה מעביד אותו ברצף, כל מכונה, כל שדה, תדע לך, אדוני המלך, זה יכול לגרום לבעיה אדירה, למוות, לפסד אדיר, לקופת האימפריה. אנחנו חייבים לייצר להם יום מנוחה. ופרעה מוציא צו שפעם בשבוע, יום מנוחה, אין עבודה. ומשה הולך ומחשב את ימות השבוע, ומכין את הצו המלכותי דווקא על יום השבת. משה רבינו נותן להם כבר עכשיו את יום השבת. בלילה שלפני היציאה של משה אל אחיו, קורה מקרה חמור מאוד, נדיר. אחד הנוגסים המצריים, שהיה רגיל להיכנס לבתים של היהודים ולהעיר אותם, נכנס לבית של אחד מעבדים העברים. ואותו בית, הייתה שם אישה יפת תואר. אשת היהודי חושבת שהנוגס המצרי שזה בעלה. וככה, כשהנוגס המצרי מבין שהוא נתפס בכלכלתו, והבעל יודע בדיוק מה קרה שמה, ומבין את הסיפור, הנוגס מתבייש, כועס, ולכן הוא מנסה כל היום להרוג את אותו יהודי, תוך כדי עבודת הפרך, מרביץ לו, ובדיוק בשלב הזה, תוך כדי שהנוגס המצרי מתעלל ומכה בבעל היהודי, עד כמעט מוות, משה רואה את הסיטואציה. והיהודי צועק למשה, אומר לו, משה, תעזור לי, אדוני הנסיך, תראה מה קורה פה. משה רבינו מביט ברוח הקודש, רואה בדיוק מה המצרי עשה בבית של היהודי עם אשת היהודי. ומה הוא עושה כרגע בשדה שהוא מנסה להרוג את היהודי. משה רבינו כועס מאוד, מסתכל ימינה ושמאלה, קודם כל בודק שאף אחד לא רואה. מסתכל עוד פעם ברוח הקודש, בודק שאין שום מעשה טוב שהנוגס מגיע לו להינצל. הוא בודק שאין גרים שעתידים לצאת מהמצרי. אחרי כל זה הוא פונה למלאכים, מושיב אותם כמו סנהדרין, אומר להם, מה אתם אומרים? להרוג אותו? אומרים לו המלאכים, תהרוג אותו. מיד לוקח משה מגרפה של עתית, נותן למצרי מכה בראש, עד שיצא לו המוח מהראש, אומר המדרש. יש כאלה שאומרים שהוא הרג אותו בשם המפורש, קובר אותו בחול מיד. ולא רק זה, הוא ביקש גם מעם ישראל שמשולים לחול, בואו אתם תגנו, תסתירו את מה שקרה פה עכשיו. עכשיו צריך לזכור, מצרים מדינה של חוק, אי אפשר להרוג מישהו סתם ולהימלט מעונש, גם אם אתה נסיך. אחרי הסיפור הזה, משה רבינו חוזר לארמון, מותש, יגע, אבל מה לסיפוק, איך הוא הצליח לעזור, לו קצת, לאחים שלו, אבל עם לב שבור על הסבל שנגלה לו מול העיניים. למחרת הוא יוצא עוד פעם לתפקיד החדש שלו. ואז הוא רואה שני אנשים עבריים, בוגרים, רבים. רבים מכות, אבל לא סתם מכות. המדרש מתאר שזה מכות רצח, הם התכוונו להרוג אחד את השני. הוא מתקרב, רואה שזה דתן ואבירם. הוא אומר לו, דתן, תגיד לי, רשע, למה אתה קרעך? הוא אומר לו, דתן, תגיד לי, מי אתה חושב שאתה? אתה רק צוציק בן 20. לא הגעת אפילו לגיל 40 לבינה. מי שמך לשר ושופט עלינו? עכשיו תבינו למי הוא מדבר, לנסיך מצרים, הבן החביב של ביטיה, בבת עינו של פרעה מלך האימפריה המצרית. אבל אז מיד באמת דתן בא להקטין אותו, אומר לו, מה אתה חושב, שאתה הנסיך? אתה לא נסיך, הרי בינינו אתה הבן של אמרם ויוכבד, אני זוכר אותך קטן, אני אפילו זוכר את העצים ששמו לך בעריסה שלך, איזה סוג עצים זה היה, אז אל תתנסה עלינו. ולא רק זה, תדע לך, הוא מתחיל להיים עכשיו, הוא אומר, אתה רוצה להרוג אותי כמו שהרגת אתמול את המצרי? אני הולך לפרעה ומלשין עליך שאתה רוצח, וגם המעמד הרם שלך כנסיך לא יעזור להציל. שומע משה מזדעזע, הוא מבין לאיזה שפלות אנשים ידרדרו, אומר, אכן נודע הדבר, עכשיו אני מבין את הסיבה של הגלות, למה עם ישראל לא נגלים, כי יש לשון הרע ביניהם. ובאמת, הם הולכים ומלשינים על משה. בהתחלה אמרו שהוא מבזה את המלך, פרעה אומר להם, לא אכפת לי, שערב לו. אמר להם עוד, כל מיני דברים ניסו להלשין, אבל כשהם אמרו לו שהוא רוצח, מיד אמר, זה כבר בעיה, מדינת חוק, לכו תתפסו אותו. הולכים, תופסים את משה רבינו, שמים אותו במקום שהורגים את הנידונים למוות, מורידים לו את החרב על הצוואר, הצוואר שלו נהיה חזק כמו שיש, לא מצליח. מביאים את החרב הכי חזקה במצרים, נותנים לו עוד פעם מכה רצינית על הצוואר, אבל לא רק שזה לא הרג אותו, אלא מההדף זה ניתז אחורה והרג את התליין. אז קורה משהו מוזר, פרעה שואל את העבדים שלו, איפה משה? חלק נהיו עברים, לא ראו את משה. לא רואים אותו בורח, חלק נהיו אילמים, לא הצליחו לענות לו, חלק יכלו לדבר אבל הם פשוט לא שמעו אותו, חלק לא הצליחו ללכת, נהיה שם הבלגן. והקדוש ברוך הוא נותן אומץ למשה, ומשה מיד בורח משם וניצל. נעשית לו קפיצת הדרך, עכשיו הוא בבעיה אבל, כי החרטומים זה מחשפים גדולים, הם יכולים לדעת איפה הוא נמצא, יתפסו אותו. כדי לבלבל אותם שהם לא יגלו איפה הוא, לוקח מיטה של ברזל, שם אותה על הבאר, ושוכב מעליה. עכשיו זה שיגע אותם, למה? כי פרעה שואל אותם, איפה משה? הם אמרו לו, תראה, הוא עומד על גשר של ברזל בין שמיים לארץ, על מים.
עכשיו הם בבעיה. למה בבעיה? אין דבר כזה בזמנם גשרים של ברזל. הגשר ברזל הראשון נבנה בערך לפני 300 שנה. אין, הם לא מכירים את הדבר הזה. אז פרו כועס מאוד, אבל אומר המדרש שהוא שותק, הוא לא יודע מה לעשות. וככה מסתיים לו הפרק הראשון של חייו של משה במצרים. פרק הבא בעזרת השם אנחנו נתאר לאיפה הוא הלך, מה הוא עשה שמה עד השלב של החזרה.